אתם בטח טועים איך הגעתי למצב הזה. תנו לי לספר לכם על יום העבודה הראשון שלי בסיטרה. הכל התחיל הבוקר כשהגעתי לראשונה למשרדים. שלום, אני נדב. נדב, בן 31, מהקריות במקור. מעדיף פיצה על המבורגר, כדורגל כדורסל. בדיוק לפעת עם החברה, וזה היום הראשון שלך אצלנו. וכן, אני יודעת הכל. תמיד. אז הלכתי לפגוש את מריאל, מנהלת משאבי האנוש. ברוך הבא, נדב. כמנהלת משאבי אנוש, אני יכולה להגיד לך שתשומת הלב לעובד אצלנו היא במקום הראשון, אנחנו מאוד מאוד משקיעים בעובדים שלנו. כיף לשמוע, וואו. אני לא מאמינה שזה מה שהוא כתב. אמרת משהו? בוא בינתיים אני אקח אותך להכיר את עודד מהביזנס דבלופמנט, יאללה. ביזנס דבלופמנט? מלחיץ. בוא שב, אני מקווה שהוא יגיע מתישהו. בינתיים תאכל, תשתה, תרגיש בבית. היי גבר, מה נשמע? אתה בחור חדש? נעים מאוד, אני נדב. טס לאנשהו? אתה יודע, בדיוק חזרתי, ניו יורק, אוסטרליה, ספרד, תאמת, אני כבר לא זוכר איפה הייתי. שמוס אצלכם, אה? אתה יודע, תקופת חגים, לא פשוט, ילדים בבית, האישה רוצה שאני אהיה עם הילדים. אני סתם לורד מזוודה, הולך לשדה, חוזר, אומר שהיו כמה פגישות. טוב גבר, תשמע, יש לי שיחת ועידה, בדיוק חזרתי, אני חייב ללכת. שיהיה לך המון בהצלחה. אחי, בוא שנייה. מה? הוא מדבר אליי? בוא. אני מת להשתין. חייב להשתין. אני חייב שתחליף אותי. אבל איך אני אחליף אותך? זה היום הראשון שלי פה. יש לי פה שיחה עם לקוח, אתה תהיה בסדר. פשוט תשב, תגיד לו יס יס, הכל בסדר, הלקוח תמיד צודק. בסדר, אז בוא תשב. וואו, מה קורה פה? כן, אתה צודק, כן. כך, אחי, לא נראה לי שהוא יחזור בקרוב. חיתולים למבוגרים? אני מוותר. אני חייב סיגריה, ואני בכלל לא מעשן. סיגריה? חמישה צדיקים. מי בעד סיישל? נדב, בוא רגע. הזדמנות להכיר את ההנהלה שלנו? שלום. מה המצב? צב, נדב. תשמע, אחלה שאתה פה, אבל תזכור בבקשה, אנחנו לא ברוטשילד, אנחנו בכל זאת פתח תקווה, ממחר אנא אקפד על הלבוש, בסדר? Very ideas, וזהו. החלטתי להמשיך בחיפוש אחר פינת האישון. אחי, יש לך אש? אחי, אם אתה רוצה להיות חלק מאיתנו, אתה חייב לעבור לאלקטרונית. וואי, כבר צהריים. יאללה. איך כבר צהריים? לא הבנתי. מה הם עושים פה כל היום? אתה נראה לי מבולבל קצת. בוא אני אעשה לך סדר. פה בקומה הזאת יושבים הנהלה, אינג'ינירינג, סולושנס והסופורט. ומה לגבי שיווק וכספים? הם יושבים בקומה 9. לא משנה מה קורה, אתה לא עולה לקומה 9. אף אחד לא יודע מה קורה שם. אל תעלה לקומה 9? סקרן אותי. אז סיימתי לאכול ועליתי. ברור שעליתי. ברוך הבא לסיטרה. ומיד התחרדתי. ברוך הבא לסיטרה. ברוך הבא. אתה מוכן? מוכן למה? לחגוג! אז ככה זה קרה. היום הראשון שלי בסיטרה עדיין לא נגמר, ועדיין אני לא מבין מה הולך כאן. אבל יש לי תחושה שהולך להיות אש. Shuffling.
every day I'm shuffling.